מנהלים פה טניס. עוד שאליה הוא תושב שכונת יפו גימל. קוראים לו קטרין סקורבוגטו. השם שלי הוא אנטונלה סבא. קוראים לי סאלה. קוראים לי אסתר סקורבוגטו. זה קרלו שנטה. קובר סיפרח. לי קוראים אדר ממו. קוראים לי אמא. קוראים לי ג'סיקה. קוראים אליסה. לי קוראים ורה, שם המשפחה סנטי. ולי קוראים מאיה. השכונה הזאת, יפו גימל נווה גולן, שכונה שיש בה מגוון מאוד מאוד עשיר וגדול של תרבויות ושל אנשים מהמון מקומות, המון שפות. בעצם חיפשנו דרך לחבר בין התרבויות השונות בדרך אומנותית ומעניינת. המטרה שלנו הייתה למצוא סיפורים שקיימים פה בשכונה ולאו דווקא כולם מכירים, ליצור אוסף, ספר שמחבר בין כולם. מה שם הסיפור שהוספת לאוסף שלנו? שם הסיפור, האמא האלמנה והשטן. הבגדים החדשים של אבא גוואנה. גבזה את הרוי לבסנו. הוספתי לאוסף שלכם ספר שנקרא פיט, רוסית או לבוק. איזה דמויות יש בסיפור שלה? הדמויות הן עית זאב דוב ועם אדמה. סיפור על מאיה. הסיפור מסופר על אבא גוואנה. הוא אחד הדמויות הכי נערצת בקהילה האתיופית. הדמויות, אני בחרתי את הסיפור הזה מסוף זה שלקחתי את השכונה כדוגמה. מאיפה שמעת את הסיפור הזה? מאמא שלי. מהאוזן? אמא. שמעתי את הסיפור הזה מסבתא שלי הלבנונית. כשהייתי ילד, אמא סיפרה לי את הסיפורים האלה. אמא סיפרה לי ואחר כך אני רציתי לכתוב אותו. מי היית רוצה שיקרא את הסיפור הזה? אני רציתי שיקראו ילדים והורים. אני חדש שלי. המסר בסיפור שזמן זה חשוב ובריא שיהיה עוד. הסיפור אני רוצה שיכירו כדי שיכירו את הסיפורים של מדינות אחרות או שאיפה שנולדתי שיכירו את הסיפור שהכי אהבתי. בתור הקהילה האתיופית יש לנו הרבה דברים שאפשר ללמוד מאיתנו. אני רוצה שבשכונה יקראו כולם את הסיפור בגלל מוסר ההשכל שלו, והמוסר ההשכל שלו זה שביחד של כולנו אנחנו נצליח. רוצה להגיד מילה טובה לכולם? אני אוהב אתכם. חרוש סלבה זה בעברית מילים טובות. באמרי זה נקרא טרוק אלת. اسم الكتاب كلمات طيبة. لا فرق بعربي. كلمات يبلح وزي عمر مليم توبات بالعربيه مليم توبات.